בשיעורים הראשונים בנושא של חינוך ילדים, דיברנו על כמה נושאים. הנושא הראשון שדיברנו עליו זה איך לעצב את הבית המחנך. אמרנו שהבית הוא מבצרו של האדם. צריך לזכור, המבצר הזה זה לא רק מבצר של ההורים, גם של הילדים. אדם צריך להרגיש בתוך הבית שלו מבצר, מבצר לרוחניות, מבצר לאהבה, מבצר לתמימות, מבצר להתקדמות, עידוד וכולי, מה שדיברנו בהמשך. הדבר השני שדיברנו עליו, דיברנו על זה שצריך להחדיר בילד כבר מתחילת דרכו שיש אבא ואמא. זאת אומרת, כיבוד הורים זה דבר ראשון במעלה לנושא של חינוך של ילדים. שימו לב, יש דבר בטבע של האדם, בטבעו של האדם, אני מרגיש שיש משהו מעליו. אם אדם שומע איזה רעש חזק, הוא עושה ככה עם הראש. למה בראש? למה אתה עושה ברגליים? בידיים? אני שמעתי עם הרבה מאוד אנשים, אפילו לא אנשים שמאמינים בקדוש ברוך הוא, שהוא באמצע סכנה באיזה מקום מסוים, אחד בצונמי שם, אמר, סיפר ברדיו, שהוא נתקע בצונמי, הוא הרים את העיניים למעלה, לשמיים, ואמר, בוא נשם, תעזור לי. למה לשמיים? תסתכל למטה, מה יש לך? תסתכל למטה. והפשט הוא, יש משהו תמוע בתוך האדם, מוטמע בתוך האדם, שאומר לי שיש משהו מעליו. הורים זה דבר ראשון במעלה. אני מציע תמיד לאנשים, בהתחלה עושים ילדים ימי הולדת, יום הולדת, יום הולדת. במדרש כתוב שהילד שהוא נולד מרגיש כמו מלך, שנה ראשונה מרגיש כמו מלך. כולם מתעניינים בכבודו, מרינים אותו, מנשקים אותו, מחבקים אותו. צריך לזכור שיש כמה סוגי מלכים. יש מלך אחד שהוא נקרא מלך מושל בכיפה, עושה מה שהוא רוצה. וזה רוב הילדים היום ככה. מדרשים שמותר להם לעשות כל מה שהם רוצים. כל מה שהם רוצים, זה לא נכון. מלך גם צריך להיות מלך כזה שיש לו שרים, יש חוקה, יש מקומות שצריכים לטפל בהם, הוא לא עושה מה שהוא רוצה. עם כל הכבוד למלכות של התינוק הזה איך שהוא נולד, צריך להזכיר לו שיש משהו מעליו. למשל, דוגמה, יש לו יום הולדת, כולם מסמכים אותו בשנה הראשונה. אני חושב שצריך להזכיר לו גם איפה הוא בא. יום הולדת, מקבל עוגה, מכבה את הנרות, מדליק את הנרות, לא משנה, כל אחד במנהג שלו. אם כל זה צריך גם לחנך אותו, להזכיר לו בשנה הראשונה ובשנייה ובשלישית וברביעית, כל שנה, גדלת בשנה, זה נכון מאוד, אבל תזכר מאיפה באת. כי החינוך לדעת שיש מישהו מעליך, הוא מוקבע בתוך נפש האדם, שבהמשך בעזרת השם, יהיה לו גם מורים, או אולי גם בצבא, יהיה מפקדים, ויהיה לו כל מיני, יהיה לו אנשים שצריכים להגיד לו מה לעשות. נכון? כמה שהוא גדל יותר, מרחב הבחירה שלו הרבה יותר גבוה, בתנאי שהוא עומד בגבולות שהציבו לך כל הזמן. אדם שמתנער כבר מגיל צעיר ברמה כזאת, שאין לו מי שיגיד לו מה לעשות, מבחינה נפשית הוא גדל אותו. אחד הדברים שעושים המגבלה לילדים, זה צריך לדעת, שדווקא הדבר הזה גורם לו חופש נפשי לדעת מה הוא צריך לעשות עם החיים שלו. אדם שיכול לגדל איך שהוא רוצה, תראו, שנוסעים בכביש למשל, יש כביש, כביש מהיר, יש בכבישים גם שוליים, שול בימין ושול משמאל. יש מרחב בשוליים, זה נכון, אבל זה מגביל אותך. היום יש גם מכשיר כזה, נקרא, איך קוראים לו? AWACS. מובילאי, בסדר. מכשיר מצוין, הביאו לך הרבה מיליארדים של דולרים, אתה זז טיפה מזה שלך, ישר צפצף לך. למה אתה עכשיו, ברוך השם, נוסע בביטחון, גם ילד, גם מבוגר, יש לו מסלול שהוא נוסע בו, יש מי שאומר לו כן ולא, ברוך השם הוא נוסע עם תמרור עצור כל הזמן, תדע לך לנסוע. גם כביש סתם, כביש רגיל, בין עירוני, יש בו כל מיני מסלולים, יש עצור, יש רגוב, ויודע, יש לי פה מגבלות, נוסע בחופשיות. הדבר שלישי, דיברנו עליו, זה דבר שנקרא אבחון. חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסר ממנה. מה זה דרכו? כל אחד קיבל בתוואים שלו, תוואים מיוחדים. יש אחד שהוא שלב יותר, אחד כעסן יותר. יש אחד שהוא צנוע יותר, יש אחד גאוותן יותר. כל אחד, יש אחד פזן מטבעו, יש אחד קמצן מטבעו. כל אחד בתוואים שלו. אומר גם מבינה, אי אפשר לחנך ילד חוץ לתוואים שלו. אין טבע, אין מידה לא טובה, אין דבר כזה. אומר גם מבינה, אין מידה לא טובה. כל המידות הן טובות. השאלה, איך משתמשים בהן? אם מחנכים אותו ברמה של המידות שלו, אז כמה לא להכיל את זה? למה כאן להכיל את זה? הוא לא משנה טבע. לשנות טבע אי אפשר פשוט. לא קיים. אפשר לעדן טבעים. אפשר לייצב טבעים. אפשר להקביל אותם למקום מסוים שהנה, זה המקום שלך. סיפר לי נהג מונית אחד. הוא לא בסך כדורגל.
אולי בגלל זה הוא גם רואה כל כך אוהב את זה. נסענו בחזרה מאיזו הרצאה, הוא פתח את הרדיו ויש שם כל מיני פרשנים של עיני כדורגל. יש דבר כזה, פרשנים ועיני כדורגל. מה צריך לפרש? תגיד מה אתה רואה, הכל בסדר. לא, יש פרשנים, מדברים כזה גבוה גבוה, אף אחד לא משחק כדורגל, כולם פרשנים. אומר לזה, השופט הזה והשחקן הזה. והוא הגביע כל פעם, הגביע את המזה שלו. אומר, תראה, אתה אוהב את זה? אומר לי, מאוד, מאוד, אני אוהב את זה. אני שומע, אתה שומע. אתה משחק? לא. מה אתה אוהב את זה? אומר, אני שומע כדורגל, יפה, יופי. אומר, השקעתי לבן שלו, השקיע לבן שלו, שהוא היה קטן, את כל מה שצריך להשקיע שיהיה שחקן כדורגל. זה היה החלום שלו. אבל אומר, תשמע, זה לא הלך. אמרתי, אני אגיד למה זה לא הלך. הוא לא בנוי לזה. הוא בטבעים שלו לא בנוי לזה. יש טבע לשחקן כדורגל. צריך להיות אגרסיבי, צריך להיות חושב עם רגליים. צריך, זה לא מתאים לו. אומר, נכון. הבאתי לו ספורט אחר, שהוא מאוד מתאים לרגישות שלו, לרוח שלו, ברוך השם פורח. אז אני מקווה מאוד שלא השם הוא יפרח למקומות אחרים, אבל אתה רואה שבעצם המציאות הזאת, שאתה רואה שזה מתאים לו, ככה עובדים. גם בכל הנושאים האחרים, צריך להתאים, אמר שזה נקרא הכוון, זה נקרא כיוון, זה נקרא אבחון הראשוני של הילד, לראות מה מתאים לו, לא מתאים לך. כל אבא רוצה שהבן שלו יהיה קופי שלו. זה לא נכון. לא בא לגדל פה רובוטים, גדל ילדים, גדל ילדים בטבעים האמיתיים שלו. טוב, זה מה דיברנו שבוע שעבר, בעריכות גדולה. גם זה שאני מדבר על השלבים הראשונים, שאיך מדרגים את הצורה של חינוך. יש שלושה שלבים, של חינוך, שהם בלעדיהם קשה מאוד לחנך בהמשך. נכון, כבר העירו לי הערה אחת בשבוע שעבר אחרי ההרצאה, אמרו, תראה, אתה מדבר בשלבים הראשונים וזה נכון. מה עושים עם ילדים שכבר עברנו את השלבים? כי אלה שבאים לחינוך ילדים ללמוד, זה כבר אנשים כבר יש להם ילדים גדולים, כבר יש להם בעיות. בהתחלה אומרים, נסתדר, נסתדר. כשמגיעים למדים לשיעורים, מה עושים? בזאת שאני מקדיש לי כמה שיעורים גם על זה, שמה שנקרא חינוך למבוגרים יותר, ילדים גדולים של נוער כבר, אבל זה לא לעכשיו. כל נראה מה התועלת בהתחלה. כשמתחילים לחנך ילדים, איך עושים את זה בהתחלה. בואו תראו. השלב הראשון בחינוך, זה נקרא חינוך לדרך ארץ. חז"ל אומרים, דרך ארץ קדמה לתורה, לא קודמת לתורה. תורה מעל הכל. קדמה זה השלב הראשון, יש קדמה ויש קודמת. תראו גם ספר בראשית. ספר בראשית כולו מתחיל בסיפורים על האבות הקדושים. כולו, בלי יוצאים מן הכלל. סיפורים, זה סיפורי הבריאה, איך אדם ראשון התחנך, איך הוא עשה, מה עשה עם אשתו, מה עשה אברהם, עם שרה, ילדים, איך גידלו. מה זה כל הסיפורים האלה? הסיפורים האלה כולם בלי יוצא מן הכלל, שדיברו, הם נקראים ספר הישר, בגלל שזה ישרם של עולם. זה ממש ספר בראשית. כל ספר בראשית, בריאת האדם, יצירת האדם, וכל הסיפורים על האבות הקדושים. אלה הדברים שנקראים דרך ארץ קדמה לתורה. זה השלב הראשון, זה הבסיס. בלי הבסיס הטוב הזה, אי אפשר לחנך לתורה בלי שום דבר אחר בעולם, בטח לא לתורה. מידות, הם נקראים מידות בגלל שהם מגבילים את האדם. מידה זה מידה, כמו כלי, מידה. ואז צריך לחנך אותו לדרך עצמנו לתורה. זה הדבר הראשון. הדבר השני נקרא הרגלים. הרגל נקרא על שם רגל, כמו רגל. מי שפעם אמר לרגל שלו, עשי טובה, תתחיל ללכת, יש דבר כזה. מה פתאום? ברוך השם, הגוף שלנו עובד בלי פקודות. אם היו צריכים לתת כל פקודה לגוף, איך לאכול, איך להגיד, מה לעשות, איך לראות, מסתכל, מזבזים את כל החיים באתי לתת פקודות לגוף. אנחנו עושים 95% מהדברים שלנו בחיים, ברוך השם, אוטומטית. ברוך השם, מצוין. כי אחרת, אנחנו גומרים עם זה. אני אגיד לכם, תשמעו רגע, אני רוצה לראות אתכם. עין, תסתכלי שם, אין דבר כזה. הלב עובד אוטומטית, הרגליים עובדים אוטומטית, הולכים עם אדם איפה שהוא צריך, הולכים אוטומטית, ברוך השם. הרגלים נקרא דבר שהוא הרגל, כשמתחלכים למשהו שהוא הרגל בהתחלה, הרבה יותר קל בהמשך. אדם שיתרגל למשהו, יתרגל אליו, הופך להיות טבע שני שלו, זה הרגל. על החינוך שלנו צריך להיות הרגלים טובים כמובן. מה ההרגל הראשון שצריכים לעשות? דבר ראשון, זה החלק הראשון, נכון? זה השני, זה הרגלים. ואנחנו לא רוצים לחנך רובוטים, גם לא רוצים לחנך אנשים, מצד אנשים בלא מדע, זה אנחנו מתנגדים לזה. השלב השלישי הוא שלב של התודעה. אחרי שיש כבר את החינוך למידות, ארץ
דרך התקדמה לתורה. אחרי זה רגילים, בשלב היותר מאוחר, להכניס גם תוכן פנימי הבנתי לדברים. צריכים להסביר כל דבר. איך עושים, מה עושים, למה עושים, מה זה יראת שמיים, מה זה התורה. סיפרתי לכם לפני כמה זמן, שהייתי עם הבן שלי בן 14 כבר, 13 וחצי, אחרי בר המצווה. אנחנו לא מפגשים הרבה. כמה שנפגשים, נפגשים. הוא היה בחופש, חנוכה. הלכנו ביחד לבית כנסת, התפלל. טוב, התפלל לידי. התחלתי להתפלל, אני הגעתי בערך פחות או יותר לברכה הרביעית. כמו גמרת התפילה. התפלאתי, איך זה כזה מהר, מה זה, הולך אחורה, בדרך אמרתי לו, אמיתי, תגיד, כיוונת בתפילה? אמרתי, מה זה כיוונתי? אמרתי, מה שכתוב? באמת, אומרים מה שכתוב, זה צ'יק צ'ק, אנחנו לא יודעת כמה, 18 ברכות. קראתי מה שכתוב. טוב, אמרתי, יופי, טוב שקראת, אבל צריך לכוון. אמרתי, אבא, אני לא מבין אתכם, המחנך שלי אומר, צריך לכוון. הרב שלו בתלמוד, צריך לכוון. אתה אבא אומר לי, צריך לכוון. אם אומרים לי, צריך לכוון, מה זה לכוון? הסברתי לי מה זה לכוון. שבתי איתו בבית, ברוך השם, ילד חכם. שבתי איתו בבית. אמרתי לו, בוא תשמע מה זה כוונה, איך אומרים ברכה. קוראים את זה לשלוש, ברוך אתה השם, וכו' וכו'. בתפילה הבאה כבר הוא גמר אחריי. לוקח זמן. ואיך זה יכול להיות? כי צריכים לזכור, השלב הראשון לא נגמר בשלב השני. ממשיכים איתו להרגילים. שלב השני, לא נגמר שלב השלישי, תמיד צריכים את כל שלושת השלבים האלה ביחד, אבל מה? שאני כבר מרגיש שהוא כבר יכול לתפוס דברים, אחרי יש לדעת בתור ההבנה שלו, בתור ההבנה. כל תחום בחיים זה ככה. בהתחלה צריכים להתרגל, הסוד הגדול שעם ישראל עמד הר סיני היה, נעשה ונשמע. הנעשה זה ההרגילים, אני עושה. הנשמע זה כבר החלק של ההבנה של הדברים. לא אמרו נשמע ונעשה, יאה, בן החלכים את הילדים שלהם היום. תעשה ככה וככה, תסביר לי למה. מה, אני משרד ההסברה עכשיו, כל דבר אני צריך להסביר לך, אני אגמור את הים שלי. כל דבר תסביר לי, תסביר לי. כל תעשה, תבין שיש אבא ואמא שאומרים מה לעשות, שיש מחנך, שיש מורה, אחר כך אני גם אסביר לך, אין שום בעיה. זה השלב השלישי. בוא נחזור לשלב הראשון. שלב הראשון, תראו, כל בית חולים היום נורמלי, כל העולם כולו גם היום, איך שהתינוק יוצא מהאמא שלו, מה עושים בשלב הראשון? מה עושים בשלב הראשון? לוקחים את התינוק, שמים אותו על האמא. אם לצערי נורא והיא לא יכולה, כי או אינקובטור או משהו כזה, מבקשים מהם לפחות 4-5 פעמים ביום ללכת לתינוק, להכניס את היד ולעטף אותו. בשביל מה? באינקובטור, מה צריך עכשיו לעטוף אותו? חלק ראשון שילד, הוא תופס את הדברים דרך החושים הגופניים שלו. מה הוא צריך להרגיש בהתחלה? תדע מתוק שלי, אוהבים אותך. כשאתה תסביר לו שאוהבים אותו, לא, לא מבין, לא מבין. איך הוא יתפוס את זה? על ידי מגע. אין תחושה יותר טובה לילד, גם למבוגרים, של אהבה כשהיא מחוברת למגע. תרשום לילד פתק כל הזמן, פתקים, עד פעם נראה אותו, תראו פתק. אבא אוהב אותך, אימא אוהב אותך, תאכל לזה, אוהבים אותך, מתים אותך, זה נקרא. לא דומה, פעם אחת בשבוע. שתראה את הילד שלך, שים לו אוכל לשולחן, ותעטף אותו פעם בשבוע. היום זה דור כזה שהוא לחוץ כל הזמן, רץ כל הזמן. ואני חושב, אין זמן, אין זמן. אז איך הוא הרגיש שאוהבים אותו? אני אגיד לכם את האמת. תראו, אחד הדברים שהם פלא בבריאה, פלא, ממש פלא בבריאה, כדי שבו יכולים להכניס בטבע האדם אהבת ילדים, שלהם. גם אפילו יש לו מישהו אחר, אבל... זה לא נורמלי, אגיד לכם למה זה לא נורמלי. אתה לוקח תינוק שנולד עכשיו, אם בן אדם מבוגר, אפילו שכן או אפילו בעלך או אשתך, יעשו לך צרות במשך שנה, אחד פרומיל מה שעשה התינוק הזה בתוך הבטן שלך, וזרוק אותו מהקומה החמישית, כמה כאבים, כמה בעיות, כמה בחיות, כמה צרות, כל זה הלידה. יוצא התינוק מהבטן של אמא, היא תופסת אותו, לראות דבר כזה, אי אפשר לראות. ביטוי של אהבה יותר גדול מדבר כזה. היא תופסת את התינוק הזה עכשיו. אתה מרגיש, אתה מרגיש, אתה רואה גם, אתה חש בעיניים שלה, בדיבור שלה, מה זה, אתה יודע כמה הוא עשה לך את התינוק הזה עכשיו? לא רוצה להגיד מילה, אבל שבר לך את כל העצמות. מתה עליו. נכון? אז זה דבר טבעי. הורים אוהבים את הילדים שלהם בצורה טבעית. אז מה חסר? למה הרבה ילדים מסתובבים בעולם שלנו היום, בדור שלנו? לא אוהבים אותי. למה? אני מדבר הרבה על בני נוער.
לא, בבית לא אוהבים אותי, לא אוהבים אותי. איך יכול? הם צריכים. אבל זה דבר טבע, דרך אגב, הפוך, זה לא נכון. ילדים לא אוהבים בטבע את ההורים שלהם, זה לא טבעי. יש בזה סיבה מוצדקת מאוד, כי בעזרת השם, צריכים מחר, בחרתיים מתחתן, לאהוב מישהו אחר, צריך לנתק את האהבה הזאת. אם זה ישר לאהוב כל כך חזק כמו ילדים, ילדים, ההורים לא יכולים להתחתן עם ילדים אחרים, אין דבר כזה, גם לא צריך את זה, אין דבר כזה. אבל ילדים, במשך 15, 20 שנה, 25 שנה שמתחתנים, הם לא יכולים להישאר אוהבים בטבע את ההורים שלהם. על כן יעזוב, שתביא ותלמוד רק באשתו, צריך לנתק את זה. בואו נדבר גם על זה, איך זה מתנתק. אבל בכל מקרה, זה בטבע הילד, טבע ההורים לאהוב את הילדים שלהם. אז מה חסר? אגיד לכם מה חסר, באופן כללי בדור שלנו. יש מלא אהבה, אתם שומעים גם זוגות, אתה מבין, איך חושבתם, לא יעבוד, איך יכול להיות דבר כזה? יש בעיה אחת, והיא קריטית בדור שלנו, אין גילויי אהבה. לא מגלים את האהבה. לא מדברים על אהבה, לא נותנים הרגש של אהבה, וכל אהבה גם לילדים, זה אהבה מאוד מותנית, מותנית. תגיד דוגמה, אני אוהב אותך בגלל שעשית עכשיו, התלבשת מאוד צנוע. הבאת מבחן בזה, זה מאוד, אני אומר, איזה יופי, אני אומר, התברכת מאוד יפה, דברים אפילו נעלים. כל האהבות מוגדרות על ידי דברים שהם בעצם קשורים משהו אחר. אומרת המשנה באהבות, האהבה שלה בדבר אינה אהבה. בטל הדבר, בטל האהבה. גילוי אהבה זה משהו אחר לחלוטין. חלוטין, זה משהו אחר לחלוטין. תראו מה קורה אצל זוגות למשל. לפני החתונה, זאת אומרת, בין ההיכרות לחתונה, יש גילוי אהבה אינסופיים כמעט. כמעט כל טלפון, כל מילה, כל משפט, כל מה שהיא עושה, כל מה שהוא עושה. הכל מוערך, הכל מדובר. איך זה נעלם אחרי החתונה? פתאום נעלם. לא רואה, לא שומע, לא מדבר, נהיה אילם. מה קרה? איפה זה נעלם? לא, היא מבינה. היא מבינה. מה זה מבינה? מה זה מבינה? אנחנו אומרים כל יום, הקדוש ברוך הוא כל יום, שמע ישראל, השם השם אחד, ואהבת השם אלוקיך. עושים עשרות מצוות ביום, בשביל לגלות אהבה לקדוש ברוך הוא, בעצמנו, שאתה יודע לך עטיפות בעיניך, עושים כל היום מצוות, בשביל מה? בוא נשאר, תודה רבה, שמע ישראל פעם אחת בשנה, תודה רבה לך, סקן המצוות, אני מאוד אוהב אותך, להתראות שנה הבאה. למה לא עושים ככה? ילד שחסר לו הגילוי של האהבה של ההורים שלו, יגדל מתוסכל, הוא תמיד פחד, הפחד שלו כל הזמן שהוא לא רצוי. אולי מחר זה ייגמר, אולי מחר אני לא יהיה טוב, אין התניה באהבה לילדים, זה לא התניה, זה לא מותנה בזה. נכון? צריכים להגביל את האהבה, ותכף נראה גם כמה ואיך. אבל לא שייך להתנות האהבה. גילויי האהבה הם חסרים בדור הזה מאוד. מה עושים? תראו, בדור הקודם למשל, בדור הקודם, אני לא אומר דור הקודם, אבל בדור הקודם, זה היה פשוט לאמא, לפני שאתה לישון, לשיר שיר לילד שלה. נכון? פעם אמרו איזה שיר ארס, לא עם א', גם היי, שם ירח. שיר ארס, אימן. שרה לו. תגידי לו, ילד כזה שהולך לישון בלילה עם כזה, עם כזאת שינה מתוקה. שהיא היום מחבקת אותו, מנטפת אותו, ושרה לו, והולכים לישון כמו שצריך. הוא יקום בצורה לא טובה. בוקר, צהריים וערב, נעשה הפוך. ערב, בוקר וצהריים, ככה צריך לעשות. לא שייך, בשני המקרים, גם אצל ילדים וגם אצל מבוגרים, שילכו לישון לא אוהבים. אתם יודעים למה? זה נמשך, ונמשך, ונמשך, ולא נגמר. צריכים ללכת לישון, כבר לישון, שוכרים לישון, סוגרים קופה, אה? סוגרים קופה, אחרי לישון ברמה כזאת, שהילד מבין שהוא אוהבים אותו. לא בגלל שהוא צריך שיניים בזמן, לא בגלל שהוא אכל בזמן, לא בגלל שהוא ילד טוב בבוקר, לא בגלל שהוא טוב בערב, לא, לא בגלל שום דבר, כי אמא אוהבת אותך. להורים קל להגיד את זה. מדוע? זה טבוע בהם. רק לא מגלים את זה, אין זמן להגיד את זה אפילו. לא אומרים, כי אין זמן. טוב, אין לך זמן היום, ומחר תשאיר לו פתק על הכרית. חייב להתחיל לעבוד על גילויי אהבה בשני המקרים האלה. קודם כל, בנושא של ילדים, ולא פחות חשוב בנושא של מבוגרים. אני חושב שזאת המילה היחידה בעולם, למה לשמוע אותה מאז שהוא נולד, עד שהוא נפטר מן העולם. זאת מילה, לא, בכל השפות. כל השפות, לא משנה, אתה אומר את זה באוגנדה, באוגנדין, איפה שתגיד אותה בעולם, עצם המשמע של המילה הזאת, מקפיץ את הלב שלך. איך זה עובד? זה מה שקדוש ברוך הוא בטבע האדם ממש. זאת מילה שצריך לא רק להגיד אותה, להשתמש בה, גם לאחוז אותה, לאחוז אותה בידיים.
שתינוק נולד, איך שהוא נולד, צריך להבין שאוהבים אותו. תראו, שלמה המלך שהקים את הבית מנקדש. כתוב בשיר השירים, הפריון עשה המלך שלמה, הצמר הלבנון, המזר כסף, ותוכו, מה התוך שלו, מה התוך של הבית הזה? רצוף אהבה בנות ירושלים, רצוף אהבה. מה זה רצוף אהבה? זה רצף, כל הזמן. גם כשאני כועס עליך, גם כשאני לא מרוצה ממך, גם כל מה שקורה, לא משנה מה קרה. נכשלת, עלית, גמרת, אבא ואמא אוהבים אותך. זה המבצר של התינוק, של הילד. אבל עלייה וקוץ בה. עלייה וקוץ בה. אנחנו היום לא מבחינים בהרגשה של יש גם גבולות לאהבה הזאת. אם נתפרש בתור אהבה שהיא מותנית ברמה כזאת שהתינוק הזה הוא הבעל הבית של ההורים שלו וזו מחלק מהלב שלהם, זה גורם להיות גם כשהוא יגדל ויעבוד באותו צורה. נתן לכם דוגמה. ילד בהתחלה שהוא גדל, שהוא נולד, אז הוא מתחיל לצרוח. הוא רוצה לאכול. טוב, בדקו שהוא צריך לאכול, לא צריך לאכול. אחרי זה הוא צורך עוד פעם, אולי הטיטול שלו, בסדר, הכל בסדר. ממשיכים הלאה, אולי השמיכה שלו, ברוך השם. הכל בסדר? שימשיך לצורך. מה הוא יתרגל, תינוק שכזה? איך אומרים בארץ ישראל? פה רק מבינים להפוך שולחן. אם לא הופכים שולחן, לא מבינים. מאיפה הוא למד את זה? הוא למד שהפך את השכון של אמא שלו בהתחלה שהוא היה קטן. כל תזוזה שלו, הוא מתחיל להרגיש, הנה, לוקחים אותי. למה שיפסיק לבכות? אני גם לוקחים אותי למיטה של מישהו, נשון איתם. זה מצוין, שמח מאוד, לא? תינוק שומע, בוכה, צועק, צורח, כל שנייה באים, בסדר. לא אמרתי שצלו שיפקיר פה. שבוע הייתי במשפחה אחת, זוג, שאני אטפל בהם עכשיו. הזוג היחידי שהחלטתי שאני מוכן לבוא אליהם הביתה, לא שיבוא אליי. דרך אגב, חבר שאומר למדריכים כל הזמן, תדעו לכם, תדאגו שיבוא אליכם הביתה, או לקליניקה, או לביתה. יודעים למה? עצם היציאה כבר עושה משהו. הם יוצאים ביחד, ברוך השם. עד עכשיו אפילו לא יצאו. היא גם מתלבשת, והוא מתלבש, יוצאים. אני גם אתנה את זה אצלם, כשאחרי השיחה הייתי ביחד, הם ממשיכים את היציאה. זאת אומרת, עצם היציאה כבר עושה להם טוב. בזוג הזה אמרתי, טוב, הסכמתי שאני בא אליהם הביתה בשלב שתיים הראשונים. טוב, הגעתי אליהם הביתה. אחרי 5 שנים, נולד להם בת, במזל טוב. טוב, הילדה הייתה בחדר, היא רואת חשבון מקצועה. בצורה טוב. כל שנייה אני שומע צפצוף. צפצוף, היא כמה רצה מהם. טוב, צפצוף כזה, צפצוף כזה, סוגי צפצופים, מה זה צפצופים? מה תגיד, מה זה כל הצפצופים האלה? אומר לי, זה במיטה של הילדה. מה זה המיטה של הילדה? אומר לי, בוא תראה את הילדה, בוא תראה. באתי עם הבעל כמובן חצפים, ילדה. ראיתי מיטה של ילדה, כמו ג'יפ צבאי, שנכנס עכשיו לעזה. מלא אנטנות, חוטים, אמרתי לה, מה זה כל זה? אמרתי, תשמע, מה זה בכלל? זה, אם הוא מתהפך, יש מלט, צפצף לה. אם הוא עכשיו, הטרטול שלו יותר טרטור, צפצף לה. החום ירד, צפצף לה. מה תגיד לי, ככה צריך ללכת הילד שלך? מה, תקפיץ? איך אפשר ככה? מה הוא מתרגל שהילד הזה? מה הוא מתרגל עכשיו? שכשהוא יגדל עכשיו גם, אין, את תתרקדי לפי אחד הצעקות שלי. טוב, אם האמא עוד יכול להכיל את זה, מה יקרה אחר כך שתלך עם בעלה? גם לפי הצעקות שלה, היא גם שירה לה. להמשיך להתקדם כל החיים שלו, זה נקרא חינוך, צריכים להגביל בצורה ברורה, כי הוא לא בתחילה לא מבין. אני זוכר שהבן שלי הקטן, שהוא היה קטן, עכשיו הוא כבר גדול. היינו פעם באיזשהו מקום, וביקש משהו לקנות, לא זוכרים, זה במבה, ביסלי, זה קטן עליי, מה זה, שקל 80, לא יודע, אני זוכר. בוא נוגח שקל, קטן, תקנה, במבה. הוא אכל את זה ככה בהתלהבות, אמר לי, אבא, נכון אתה מיליונר? אמרת לו, איזה עשיר, זה בערך חלקו, ברוך השם. אמר לי, לא, אבא, אתה מיליונר, מיליונר, מיליארדר. מה דרך הגעת לזה? מה שאני רוצה, אתה קונה לי. עכשיו, אני אסביר לו עכשיו, זה שקל 80. טוב, נכון, איך זה עובד עכשיו? שקל 80, אחרי זה רוצה אוטו, קטן, 10, זה גם קטן עליי. מה קורה שהוא גודל? אבא, טוב, תקנה לי עכשיו איזה אוטו. אמיתי, טוב, אין לי כסף, אין לך כסף, מה זה? טוב, ודאי לי. עד השקעתי למה שאני רוצה. תקנה לאל מה שצריך, לא מה שהוא רוצה. מה שהוא צריך, הפשט הוא מבין, שיש גם אבא מוגבל, יש, אין, יש, כן, לא, יש לי, אלפים הורים מפחדים, שאין לי גדל ברמה כזאת, שאין בבית. מה זה אין בבית? יש בבית הכל. מה שצריך, יש. לא לספק את כל רצונותיך, את כל צרכיך זה כן, גם אם יש שצריך.
כי ילד שגדל ברמה כזו, שנותן לו כל מה שהוא צריך, כל מה שהוא רוצה, זה לא ייגמר לעולם. במיוחד בדור שלנו, אתה נכנס לקנות סוג אחד של ממתק, אתה נכנס לסופר, אתה רואה שם קירות שלהם, רק ממתקים. איפה אתם יוצאים כל זה? בלתי אפשרי. תראו העגלות שלהם. העגלות שלהם נראות כמו לפחות, כמו החיים שלנו לפני, בשנת 61. עגלה, מה זה? עגלה. אני עושה עגלה הכל עם 400 שקל. אתה מדבר, 12,000 שקל זה מינימום עם קפיצים. כמובן. מה, הוא לא יכול לסוע עגל צדיק? לא! זה לא בשביל הילד. כשהלכת ברחוב עם העגלה, עצמנו, אוי, זה העגלה, הקמתה. מה הוא מתרגל, התינוקצ'יק הזה? מה הוא מתרגל עכשיו? לפיזור, למותרות, לדבר ש... גם האהבה צריכה להיות ברמה שהוא מבין שהם אוהבים אותו, לא מותנה, אבל לא ברמה שהוא מקבל מה שהוא רוצה. וגם, לתת שהילד מההתחלה שהוא גודל במידות טובות, ברמה כזאת, תדע חמודי, לא מקבלים אתם דברים בצעקות. אין דבר כזה. תפקה, אם מגיע לך, תקבל. צריך את זה, תקבל. לא, אין. לא לפחד. אני חושב, איך יכול להיות? זה סיפורים מפורסמים, שנמצא בסופר עם איזה... קונה משהו. אתה רואה, כזה קטן. נהיה מכזאת גדולה. והוא מפורפר אותה ברמות שאי אפשר לתאר אותה. אי אפשר לתאר אותה. והוא ישר עושה לי ככה. אתה לא קונה לי? ותכף מתחיל. אתה לא קונה? אשר. פתאום מתחיל עם סירנות כאלה. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? כל זה. לא תקבל, לא תקבל. צריך, צריך. יש, יש. אין, אין. וגם כשזה הולך ומתקדם כל הזמן, צריכים לזכור כל הזמן. כל הזמן צריכים לזכור. ברגע שהוא מקבל את הדברים שהוא צריך אותם, לא צריך להגזים. אבל בתנאי נוסף. לא תמיד צריך להתנות את הדבר שהילד מקבל, לראות אהבה, שזה תלוי במשהו אחר, בדמדה שלו. לפעמים גם סתם תקפוצו לתלמוד תורה שלו, או לבית ספר שלו, איפה שהם מתחנכים. מותיק, נזכרתי, מה אתה עושה פה אבא? הבאתי לך במבה. מי הוא ביקש? מישהו שאל, מישהו רצה. לך לישיבה, הוא מרגיש, תשמע, זה לא דבר מותנה, דבר שני, קיבלתי כמו שצריך. זה מצוין, זה גילוי אהבה של אבא להורים. לזכור שני הכללים האלה, ילד צריך לדעת תמיד שאוהבים אותו, תמיד. זה הבית שלך, זה המקום שלך. אוהבים אותך תמיד בלי שום תנאי, אבל בתנאי אחד. בלי שום תנאי, אבל בתנאי אחד. איזה תנאי? שזה מוגבל לשיקולים דעת של ההורים שלך. מה אתה מקבל, אתה מקבל. אל תצפה להבין שכשאתה מקבל אוהבים לך, אתה מקבל אוהבים אותך. אוהבים לך תמיד. יש כן ויש לא. אני זוכר, לפני הרבה שנים, היה סיפור מאוד כואב ומאוד עצור של חייל, חייל בצבא, קראו לו נחשון וקסמן. אתם זוכרים את השם הזה? כן. כן, וזה נכנס ו... כל העולם מתפלל עליו, אני זוכר, אני גם היינו בישיבה, התפללו עליו כל העולם כולו. התפללו, והתפללו, חטפו אותו, ובצרו... בסוף הם מצאו איפה הוא נמצא, הגיעו שם סיירת מתקן הזה, שיחה לסיירות של הצבא, הגיעו אליו, בסוף לצערנו הרב הוא נפטר. היה בחור דתי. אבא שלו, הוא היה בכלי התקשורת הרבה, רויין ורויין ורויין. יום אחד, אחד מהמראיונות אמרה לו ככה בכזה... תקביד, תגיד, אבא, כל העולם כולל כולן, תפלו על הילד הזה. תפלו על הקדוש ברוך הוא שאתה מאמין בו. למה הוא לא ענה לכם? למה הוא לא ענה לכם? הוא לא התבלבל. הוא אמר, הוא ענה לנו. מאיך ענה? הוא אמר לנו לא. פלא עצום של תשובה. מה, אבא תמיד אומר כן? זה חינוך לחנך ילדים, גם לחנך מאמינים, ככה גם גודל אגב. רשבור הוא לא אוהב אותי, למה לא נתן לי משהו? התפללתי אליו. הוא, תודה רבה, תזכה למצוות, התפללת אליו. למה לא קיבלתי מה שקיבלתי? זה אמונה בקדוש ברוך הוא. זה מתחיל מן ההורים, שמחנכים ילדים ומבוגרים ובהרצאות, מספרים לכם שכל מה שתקבלו, תקבלו. זה לא נכון. הם מקבלים מה שצריכים, לא מה שאנחנו רוצים, זה משהו אחר לחלוטין. אבא גם יכול להגיד לא. כשהוא אומר לא, תדע לך שאם זה אבא שואב אותך, ואין דבר כזה שלא, גם כשהוא אומר לך לא, זה לטובתך ולאהבתך, כי הוא אוהב אותך באמת. כמו שאתה לא מבין, כמו שאתה מבין כשאתה נוסע ברכב, בכביש, אומרים לך פה להיכנס, פה להיכנס, לא, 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 אף אחד לא שונא אותך. אבא פי שכולם אומרים לשוטרים האלה, השוטרים האלה, שמע, השוטרים האלה מציעים את החיים שלך. למה הוא יתחנך שלא ככה? שני דברים. דבר אחד, שהוא לא רצה לאכול מה אמרו לו כל הזמן,
נקרא לשוטר, מסכן השוטר הזה, הולך להתעמת בצבא, מצוין, היה בסדר גמור, בשבילו, שיהיה לו טוב, שוטר נהיה כזה מפחיד, למה? הוא שומר על הסדר, הוא שומר על המקומות, בשבילך, בשביל טובתך. למה נהיה מפחיד? שקוראים לשוטר, לא נכון, הוא לטובתך עושה את זה. דבר שני, הדבר חשוב מאוד בנושא של חינוך, מה אנחנו בהתחלה, השלב השני זה שלב של הרגלים. איך מרגלים ילדים? לנו ברוך השם יש לנו ברוך השם, קיבלנו ירושה ענקית, לא של כסף, שנקראת תורה. אנחנו יודעים לחנך, לחנך למה? להרגיל למה? להרגיל למצוות. המצוות בטוח טובות לכל אחד ואחד מאיתנו. אבל גם זה יכול ללמד למקומות אחרים שלא מחנכים למצוות, להרגלים טובים, כמו נתינה, כמו אהבה, כמו חולה וחולה וחולה. איך מרגילים ילד? עכשיו, מרגילים ילד, זה לא יכול להיות פיצד זה שהוא מבין מה שהוא עושה. הוא עדיין ילד. אתן לכם דוגמה. כתוב מסכת סוכה. מתי ילד, באיזה שלב, צריך לישון בסוכה? מתי? באיזה גיל? חיצוות. חיצוות, חינוך. איך אני יודע שהוא חייב סוכה? שאתה תסביר, מה הוא מבין? אתה תסביר לו מצוות סוכה, שזה ענני כבוד, שקדוש ברוך הוא הקיף את עם ישראל. הגמרא אומרת פה ככה. תראו עד איפה עומד כדבר כזה. איפה זה כן? תראו איפה. שהוא מפסיק לקרוא שהוא מתעורר בלילה אמא אמא. הוא כבר מתעורר בלילה? הוא מפסיק להגיד אמא אמא, ברוך השם, הוא כבר חייב בסוכה. למה הוא חייב בסוכה? הוא לא קשור לאמא שלו. ממילא, יוצא מצוין, מתחיל להרגיל גם שהוא לא מבין. כשהוא בעזרת השם בשלב השלישי שהוא יגדל, בעזרת השם, מתחיל להסביר לו. מה זה סוכה? איך זה סוכה? למה זה עובד? זה בסדר גמור, אבל השלב השני זה הרגל של הדברים. בשלב השלישי, ממשיכים לחלק השלישי, שזה ההבנה של הדברים. זה נקרא גם כי יזקין לא יסור ממנה. לא יסור ממנה בגלל שהשלב הראשון, בהתחלה, חינך אותו למידות, לדבר שנקרא, דרך ארץ קדמה לתורה, שזה הבסיס, יצאנו תוקף רציני שנקרא הרגלים במצוות, בדברים אחרים, גם דברים טובים. דבר שלישי זה ההבנה. לא לטעות ולחשוב שנגמר השלב הראשון, בשלב השני כבר השלב הראשון נגמר. מה פתאום? גם בשלב השני צריך להמשיך להיות דרך ארץ. גם בשלב השלישי, שאתה אדם כבר עובר להבנה, לא מפסיק עם הרחב הראשון והשני. מה פתאום? בשום פנים ואופן לא. תמיד המשיכים אותו סביב כל הזמן. תראו איך זה עובד על פי התורה. בראשית, כמו שאמרנו, זה השלב של נקרא עבוד הקדושים, זה נקרא הקו הישר, זאת אומרת, ספר הישר, מידות טובות, ארץ קדמה טובה, ארץ דרך קדמה לתורה, זה בראשית. ספר שמות, ספר שקיבלנו בו תורה. זה השלב השני. קיבלנו בו תורה, זה נקרא גלות וגאולה. גם ילד קטן, שהוא בהתחלה גדל בבית מצוין, הוא יהיה כיתה א', שלא זה גלות, לא? יוצא מהבית, עכשיו אני צריך גננת כאותי, שעובד עוד אותו, צועקים עליו שם, מודים שם. לא אוכל מתי שהוא רוצה, בשבילו זה גלות. כשהוא חוזר הביתה כל יום, בשבילו זה הגאולה. הוא נגע כל היום. לא ייתכן שהוא חוזר הביתה עם אותו פרצוף של השני. תראו, אנחנו, בתחילה דיברנו על גילויי האהבה. אנחנו שהיינו קטנים, לא זוכר מה, כולם ככה גדולים. איך נראה פרצוף של גבר? לא כמו שלי עכשיו ככה. אני זוכר קובויים כאלה, מסגר, בסוף, גבר. כשהוא יכנס לך הביתה, תגיד, שלום ילכים, שלום חמודים. תגיד, מה אתה, נח, נח? לא, אני אוהב אותך. מה, למה זה, אני אוהב אותך. זה גילוי של אהבה, אני רוצה לאהוב אותך, אני מחייך אליך. תכנסי לביתה, פרצופים כאלה, כי הוא מרגיש שאם הוא נכנס כזה פרצוף כזה, הוא לא גבר. מה פתאום? תחייך, תכנס בחיוך, תצא בחיוך, מצוין. אותו דבר עם רוח של ילדים, צריך להתרגל לדברים האלה כמו שצריך. ספר שמות זה ספר של גלות וגאולה, וגם מתן תורה, זה חלק השני. ספר ויקרא בשלב השלישי, מה זה ויקרא? קורבנות, נכון? אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. בשלב השלישי כבר צריך להתרגל שהם צריכים להצליח בחיים, צריכים להקריב. צריכים להקריב הרבה מאוד. אדם כי יקריב מכם, מה זה מכם? מעצמכם. הקרבה זה אלף בית של הצלחה בחיים. בלי זה אין הצלחה, אין אפשר, אפשר לעשות שום דבר בחיים. לא לחנך ילדים, לא להיות בזוגיות טובה, לא להגיע לשום דבר להם בלי הקרבה. אין דבר כזה, להקריב. דבר השני. דבר שלישי זה במדבר, ספר הרביעי זה במדבר. מה זה המדבר? מה זה המדבר כל הזמן? הקמת המשכן. הקמת המשכן זה שיא השיאים של גילוי האהבה. עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם.
להיות עם הילדים ביחד בתוכם, זה ממש גילוי של אהבה אמיתי. ספר דברים, זה ספר שנקרא משנה תורה. חוזרים על הדברים. כל גיל, כל זמן, כל שעה. לא אומרים, זהו, כבר הוא התחנך, כבר חינכתי אותו. לא, אני כבר אוהב אותו, הוא יודע שאני אוהב אותו. אנחנו ביחד כל הזמן. זה החלק הפרטי של הבן אדם, זה נקרא לעשות כל הזמן את הצורה כזאת שחוזרים. מה זה שיננתם? מה זה שיננתם? מה זה שיננתם? שינון זה לחזור. לא תיעץ, לא תיעש. כפי שגד שלך לך, היום גם ילדים אומרים לך, אבא, חפרת. לא, לא אצלי, ברוך השם, הילדים. מה זה חפרת? צריך לחזור עליו, לא? עוד פעם, ועוד פעם. כשאני נותן לך, אתה לא אומר חפרת, אני אומר, ברוך השם, תמשיך, תמשיך, לא? כשאתה מדבר, אתה אומר, לא, לא, אני לא חופר לך, אני מעצב אותך. אני מחנך אותך כי זה בשבילך. לא צריך להגיד ככה, אני בשבילך. הרי שאומרים שאתה אוהב אותו, הוא ירגיש שזה באמת ככה, אתה עושה בשביל עצמו, כי באמת אתה אוהב אותו באמת. אז ברוך השם, דיברנו היום, ונסכם את זה, השלושת השלבים בחינוך, כשהם קטנים. ברוך השם, מדבר פעם בהזדמנות, גם על נושא שכבר הם גדלים, גדולים, ועשינו טעויות. טוב, זה אחרי, לא צריך להפך להם טעויות בחינוך, טעויות כולנו עושים. טעויות עושים, מתקנים, מזה גם גדלים. אין אדם עומד על דברי תורה כי הוא נכשל בהם. בסדר, גם בואו, אפשר להיקשר. אין פחד להיקשר. ככה גדלים. אבל השלב הראשון שאמרנו כמה דבר ראשון, השלב הראשון זה חינוך לדרך ארץ. דרך ארץ קדמה לתורה. השלב השני זה הרגילים. להרגיל אותם. כי אחר כך שהוא יפול להם מכה אחת, להרגים אותם לגילוי אהבה, לנתינה. הרגילים, כשהוא דם מתרגל לתת, מצוין. דבר השלישי, אמרנו שזה כבר ההבנה של הדברים. הדבר שמעל כולם, כל מה שדיברנו, כשהילדים רואים את ההורים שלהם בעצמם, שהם בעצמם מגלים אהבה אחד לשני, אמפתיה אחד לשני, תמיכה אחד לשני, חיוך אחד לשני, שמחה אחד לשני, אין ספק שידעו בבית שהוא מבצרו של הילד, אמן כן יהי רצון.